gonna get you, get you, get you, get you one way or another. I'm gonna win ya. I'm gonna get you, get you, get you, get you one way or another. I'm gonna see ya. I'm gonna meet you, meet you, meet you, meet you one day. Maybe next week. I'm gonna meet ya. I'm gonna meet ya. איך קובעים עבור אישה שהיא נאנסה כשהיא טוענת בתוקף שמדובר בשקר? הן היו ארבע משש נשותיו של דלת, דניאל אמבש, שנודע כמנהיג הקאט הירושלמית ונשלח למאסר של 26 שנים על החזקת נשותיו וילדיו בתנאי עבדות וניצולם המיני. אבל גם היום, שש שנים אחרי מעצרו ולאחר שהופרדו מילדיהן, הן מאמינות בחפותו, טוענות לליקויים קשים בחקירה ומקוות שערעורו לבית המשפט העליון יתקבל בקרוב והוא יחזור הביתה, שם הן מחכות לו ביחד. ראיתם את התגובות? הפרקליטית אומרת שהם... ברגישות מרבית. איזה חוצפנים. בית המשפט המשיך לדון בעניינם של אנשים, הרשיע אותם בשיבוש מהלכי משפט, ראה לנכון להעלות על נס את הרגישות והפתיחות שנאות הפרקליטות לגלות. אבל הם לא כתבו את האיומים שהם עשו לילדים שלהם. הם לא כתבו את ה... אבל הפרקליטות, את שומעת משהו מזה? זה מה שאני אומרת, הם לא כתבו את ה... תגיד, עוד אחר כך המשטרה עוד מדברת. אבל הפרקליט... סגי אופיר, הפרקליט כותב... הפרקליט כותב שהוא התנהג איתנו לפני משורת הדין, ההחלטה התקבלה מתוך רגישות למצבנו. אם המדינה חושבת שאנחנו קורבנות, שמו אותנו שנה שלמה בכלא, על חינם, על העלילות שווא, מתוך איומים שאם לא נשתף פעולה עם המשטרה ונעליל עלילות שווא נגד הבן זוג שלנו, אנחנו הולכות לשבת בכלא, והם קיימו את האיומים שהם עשו. זה נקרא להעלות על נס את הרגישות והפתיחות שנאות הפרקליטות לגלות בנסיבות העניין. זה לא יאומן. התגובות של פרקליטות מחוז ירושלים, הרווחה והמשטרה, שקרים על גבי שקרים בשביל להמשיך לחסות את הפשעים המסריחים שלהם. זה פשוט לא יאומן, זה לא ייתכן. אתם יודעים מה? פשוט מאוד. ההוכחה הכי טובה זה הספר שהוציא לאור העד המרכזי בפרשה. איך כפו על ישראל אמבש בן 14 להעיד עדות שקר נגד אביו, ופה הוא מתאר את הפשעים החמורים, את האלימות הבלתי נסבלת של הפרקליט סגי אופיר וליזו וולפוס, שהכריחו אותו ואימו עליו להעיד עדות שקר נגד אביו, וגם אמרו לו בדיוק מה הוא צריך להגיד. וגם נציגי הרווחה, עובדים סוציאליים, מדריכים בפנימיות וחוקרי משטרה אלימים שהיכו את הילדים שלנו עד זוב דם, עד סימנים כחולים, שהילדים שלנו שלחו למחש תלונות חמורות, שכל התלונות למחש על ידי בני המשפחה, נשים וילדים וקטינים, נדחו על הסף, נסגרו ולא נפתח חקירה. לא רק שהיו צריכים לשחרר אותנו מיד, נשברו לי הכתפיים בכלא, נפלתי עם הזיקים. פשוט ניסו לתפור לנו תיק בשביל שנדבר נגד דניאל, והעדי שקר הוכיחו שזה שקר. הם אומרים שהחקירה נוהלה במקצועיות וברגישות. הם לא יודעים שיש לנו את כל העדויות נגדם, על כל המכות, על כל זה שהם לא הקליטו את החקירות, זה שאשר לזמירוש צוות החקירה אומר לא להקליט חקירות. נורא, לא להקליט, לא לתעד חקירות. סליחה שאני קיבלתי מכות בחדרי חקירות, אני, שירן, גם מאשר לזמיר, רפק אשר לזמיר אחראי לחקירה. משטרת ישראל נמסר. אנו דוחים את הטענות הנשים בנושא החקירה על הסף. ברור שהם מתחופים. אבל איך זה ייתכן? איך הם ייצרו את התביעה? איך הם ייצרו את התביעה אם לא על ידי אלימות ואיומים בחדרי חקירות? זה פשוט לא יאומן. תראי מה זה, תגובת הפרקליטות שהם ריחמו עלינו בגלל שהיינו קרבנות. אז פרקליט סגי אופיר לא מספר מה באמת היה בבית משפט, כי מה שבאמת היה בבית משפט זה שהשופטים שמעו את עדי השקר שאותו פרקליט סגי אופיר ייצר באלימות לא יאומנת, שמספרים על זה גם ביוטיוב וגם במכתבים, וגם מפרסמים את זה בכל האינטרנט. הוא לא מספר שהשופטים אילצו אותו למחוק את האישומים האיומים האלה נגדנו. הוא רצה להכניס אותנו לכלא ל-14 שנה, אבל אחרי שנה שנשמעו עדי השקר והשקרים שלהם בעדויות, השופטים פשוט אילצו אותו למחוק את האישומים האלה ולשחרר אותנו באותו יום. זה הוא לא מספר.